חלק הכי מרגש בשירות שלי. אז הרגע הכי מרגש זה היה ש... וואו, זאת שאלה טובה. נראה לי הדבר הכי מרגש בכל השירות זה היה טקס השבעה. הסיום של הקורס. הסוף של הקורס מקים. מתי שאני סיימתי את ההכשרה שלי. ביום שהודיעו לי שאני יוצאת לקורס מפקדים, הייתי הכי שמחה בעולם. משפחה מערכת שלי הגיעו לטקס. ההורים שלי, שני האחים שלי וסבא שלי. כל המשפחה הבאה, גם אחי הגדול בא. האמת שהוא שרת גם בסטילי, אמר לי שהוא גם יהיה פה. מה קורה? בסדר, מה אתה אומר? אמא עשתה עבודה טובה, מה שנקרא. הייתי גאה בעצמי, שהגעתי למקום הזה, עמדתי עם כולם. וואי, אני לא מאמינה, הבת שלי וזה. פינקו אותי בבית. כשהפכתי בעצם למפקד, ואני יודע שאני מוביל אנשים והופך אותם ללוחמים. הרגע שבו שמים לך את הקומטה אחרי 8 חודשים על הראש. הפעם ראשונה שאני יצאתי לים. עשינו הפלגה ליוון. אומר, וואלה, אני פה שומר על המדינה שלי. איזה כיף שיצא לי הזכות לעשות את זה. אתה עושה משהו שהוא מציל חיים ועוזר. בדיוק ברגע הזה הבנתי שהחברים האלה מהצבא היו לי חברים לכל החיים. התחיל מבצע שומר חומות. שומר החומות? שומר חומות. שומר חומות. לזה התגייסתי. הבנתי שאני הולך להיות חלק ממשהו גדול. הסתכלתי ואמרתי כאילו, תודה. מה קורה, אמא? עשינו גם לשמוע את הצד שלך, איך זה משפיע עלייך. לא פשוט. אבל המתנה שקיבלנו זה שבעצם אתם בחיל הים. זה עוזר שאתם ביחד, שאם אתם נשארים שבתות. תחזרו הביתה בשלום, אנחנו מתים עליכם. אוהבים אותך, אמא. זהו, אמא הצלב. אני חושב שזה דבר הכי מרגש. ימי שישי, אנחנו עומדים במחסום. תושבים באים. יוצאים מהרכב ונותנים לנו כל מיני דברים, שוקולדים, דברים, מאכלים. קוראים תודה על מה שאתה עושה.